ליבי במזרח, עורך ומגיש איתמר צור. ערב טוב, ליבי במזרח, יום רביעי בשבוע. ערב טוב, רונן פריבר. ערב טוב, איתמר צור. ערב טוב, ערב טוב לאביחי שיושב ושולט עלינו. מה יש לנו היום? יש לנו עוד מעט התארח יריב אופנהיימר, לשעבר שלום עכשיו. אני לא יודע מה הוא עושה היום, הוא מתראיין הרבה, הוא בפטריוטים. הזדמנות לשאול אותו. כן, בפאנל באחד הערוצים, נכון? ערוץ 20? כן, ערוץ 20. חבר הכנסת אורן חזן יהיה איתנו, אחרי ששבוע שעבר הוא היה בכנס פיחה בראש הממשלה. מי עוד יהיה איתנו היום? פרופסור זאב ספרי, הוא בעצם אחד החוקרים הבכירים בנושא מרד בר כוכבא. והמטרה שלנו בעצם, המטרה שלי בעצם להבין שהמאורע הזה של מרד בר כוכבא שבעצם משפיע עד ימינו אנו, זאת אומרת, יש לו השלכות עד ימינו אנו, זה נקודת שינוי בהיסטוריה היהודית. וחבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', שסוף סוף הצלחתי לתפוס אותו, תמיד ביום רביעי יש לו איזה משהו, סוף סוף הצלחתי לתפוס אותו. זהו, מה עוד יש לנו היום? דרך היום זה יום הולדת של ראש הממשלה המנוח מנחם בגין. זכרונו לברכה. זכר צדיק לברכה. היום הוא בן 104. דמות מופת, ואנחנו נדבר על זה בהמשך. מה עוד יש לנו היום? ריב אופן, באמת אני רוצה לצאת דיון לגבי פוליטיקה, לשאול מה יהיה בליכוד, מה השמאל עכשיו כאילו חוגג, ביבי הולך לרדת. כן, אני גם אשמח לשאול אותו קצת שאלות במישור האישי יותר, אבל נגיע לזה. כן, גם חשוב. לא, פחות מה עושה, יותר מה עובר על אדם שהוא... נקרא לזה המושמץ הטבעי בחברה הישראלית. מה עובר על אדם שהוא חי תחת תמיד איזשהו הילה הפוכה של המושמץ הקבוע? זאת אומרת, מה עובר על אדם שהוא נכנס לנישה הזאת? סתם מסקרן אותי ברמה, אתה יודע, החוויה האישית שלו, איך זה משפיע. תראה, להבדיל, אני רואה חברי כנסת ערבים שמתראיינים בטלוויזיה, אני רואה שהם כאילו תמיד יוצאים מתוך נקודת התגוננות. זאת אומרת, שואלים איך אתה מסביר את הפיגוע. זה שאלות כאילו שאני כזה, מה אתם רוצים שיסביר? בסדר. דרך אגב, יש לי גם משהו להגיד על הנושא של התמיכה הפלסטינית בצפון קוריאה. זה משהו שקורה עכשיו, כן. עכשיו חדש. זה משהו שקורה כל הזמן. הם תמכו בסובייטים, הם תמכו בעיראק של סדאם חוסיין, הם תומכים בסוריה של היום בטבח. וזה משהו שחשוב לדבר עליו. בוא נשמע קצת מוזיקה. אחרי המוזיקה נשמע את יריב אופנהיימר. בינתיים נשמע קצת את מיקה קרני. ותודה על הגשש שחיבר עם השיר האלמותי הזה. זה פשוט שיר שאני תמיד נהנה לשמוע. גם שאני והאחים שלי שומעים אותו, אנחנו עושים גם בתנועות שלהם. גם זה וגם מים לדוד המלך. טוב, אני רוצה לשים קטע סאונד. נראה אם אנחנו מזהים את הקטע אם יש בינינו חילוקי דעות, אין זה דבר יוצא דופן. מי שלמד את תולדותיהם של מלחמות ואת קורותיהם של חוזי שלום יודע שכל משא ומתן על חוזי שלום החל מחילוקי דעות בין הצדדים. בתוך המשא ומתן הם הגיעו להסכם שאפשר את החג של חתימת הסכמי או חוזי השלום. וזו הדרך אנחנו מציעים ללכת. וננהל את המסע ומתן כשווים עם שווים. אין מנוצחים ואין מנצחים. כל עמי האזור שווים. וכולם יתייחסו איש אל רעהו בכבוד. טוב, נעצור כאן את מנחם בגין. מנחם בגין כרגיל עם כל הכריזמטי או כריזמטי אומרים? כריזמטי. אגב, לא שאני אומר שזה הדרך הנכונה, זה רק שאני רגיל לשמוע. זה לא אחד הנאומים הכי טובים שלו, אבל זה הנאום הזכור ביותר. מהסיבה הפשוטה שהוא נאמר בעת הגעתו של אנואר סאדאת בכנסת. אנואר סאדאת גם נאם נאום שאף אחד לא זוכר אותו. עצם הנאום עצמו היה הפיסת היסטוריה. עצם הנוכחות שלו בכנסת.
האמת שהייתי מת להיות באותה תקופה, לא הייתי... לא הייתי. לא הייתי, לא נוצרתי, הייתי מינוס שלוש. כן, דרך אגב, שמעתי היום רעיון, בלי שום קשר, טיפר את זה יונתן גפן. הוא אמר שכשאנואר סאדאת בא לארץ, הוא הביא איתו שני דברים. סטוק של חשיש ומיץ מנגו. אחרי זה הוא דיבר על זה, שמעתי את כל הרעיון עם יונתן גפן, הוא אומר... אולי ככה יבוא שלום, אולי זאת הדרך, כאילו, אולי ככה נוכל להשיג הישג של הסכם שלום. שדות מרחואנה בסיני. בכל מקרה, זה היה, אני חושב שזה היה מאוד, זה מה שהזכירו בבגין בסופו של דבר. אם לא היה הסכם שלום, אז היו זוכרים בתור עוד מנהיג ימין. זאת אומרת, זה מה שהזכירו לו את ההסכם שלום עם מצרים, ובלי שום קשר שמחייתי הוא דמות מופת, דמוקרט מה... רגע, אני קצת, אתה חושב שאת מנחם בגין לא היו זוכרים לולי השלום עם מצרים? היו זוכרים אותו אחרת. כן, אבל בכל זאת משהו באישיות שלו, אתה יודע, הוא נכח בחיי העם בישראל ככה בלבבות. הוא ידע... בלבבות, השלום עם מצרים כמובן שזה הישג עצום, אבל אני חושב שהוא היה נשאר בלבבות גם לולי ההסכם. תראה, לזכותו יאמר שהוא ידע לגעת בלב של המזרחיים ושל הניצולי שואה. זה שני הדברים שנגעו לליבו. למשל, כשהם מדברים על השואה, אומרים שהוא היה מאבד את זה לגמרי, הוא מתחיל לדבר כאילו לא לעניין אפילו. וזה היה משהו, הוא מדבר קודם כל מהלב. הוא היה מדבר בגובה העיניים, מהלב, ומאוד קריזמטי. וגם כן הוא היה מדבר בלפאי, הוא לא היה, כן. לא היה כותבי נאומים ולא היה פרומטר. ואני מוכרח לציין שמכל המנהיגים שאני זוכר או ששמעתי, הוא היה המנהיג עם הקול היהודי, נכון. הכי צלול והכי ברור שקם מאז ימי דוד בן גוריון לעם ישראל בעת החדשה. היה לו, בקע ממנו תמיד הקול היהודי. נכון. וזה משהו ש... הוא בא כיהודי, היום זה נכתב מילת בניי להגיד יהודי. שמעת ממנו את מה שנקרא את השתלשלות ההיסטוריה של העם היהודי בוקעת מקולו, ונדבר השתלשלות כולל ימי המקרא וה... כן, זה משהו שהוא צובר כחלק ממנו. כן, כן. דוד בן גוריון לעומת זאת, הוא היה דתי, הוא בטח לא היה, הוא היה מאוד סוציאליסט ודמוקרט ופחות דמוקרט, אבל הוא היה מאוד גאה בלאומיות שלו, בלאומיות, והוא החזיק את התנ״ך והוא אומר, זה הקושאן שלנו. אחד הדברים שאמרו על מנחם בגין זה שהוא היה מגיע לכותל והוא יודע את תפילת 18 בעל פה, שזה, אני לא חושב שראשי הממשלה שלנו, אני חושב עם מישהו, אני מנסה להיזכר אם מישהו ידע את תפילת 18 בעל פה, לא יודע. אני חושב שהוא היחיד, ואולי זה ידע לגעת בלבבות של אנשים. זה אחד הדברים, גם אם אתה לא מאמין ואתה יודע, אתה מראה להם שאתה יודע ושאתה מכיר. לא, לא, אי אפשר לזייף את זה. זה לא... זאת אומרת, אני לא חושב שאפשר לזייף. אהבו אותו כי בקע ממנו אמת. הוא ידע גם לדבר, זה גם משהו שאתה נולד איתו, אתה לא לומד את זה. הרטוריקה שלו הייתה... מתי לעלות בכל, מתי לרדת בכל. מופת. מופת. ובנושא ש... למה... אחד הדברים שמוזרים, שאם אתה שואל מרוקאי, מאיזה עדה מנחם בגין, אני אגיד לך מרוקאי. מאותו הכפר. אבא שלי אמר שהוא עיראקי. זה שהוא פולני והכל טוב ויפה, לא משנה. אנחנו יודעים, אבל איפה הוא נכנס בלבבות? ודרך אגב, שהוא התחיל את הנאומים שלו בהתחלה, ועם קומת מדינת ישראל, היו שמים לו ארגז מעץ במעברות, והוא היה נואם שם. שרק התחיל את דרכו הפוליטית, אחרי העצב וכל הסיפורים האלה. עוד משהו שפגע בו, שהוא סחב איתו כל השנים, זה הנושא המאבק עם בן גוריון. זה איזשהו, גם לא, בן גוריון לא קרא לו בשם, הוא קרא לו חבר הכנסת שיושב ליד, האיש שיושב ליד חבר הכנסת בדר. הוא לא קרא לו בשם, אבל לימים בן גוריון אמר שאם הייתי מכיר אותך, אמר לו במילים, אם הייתי מכיר אותך קודם, אולי ההיסטוריה הייתה משתנה. הוא מדבר על פרשת אלטלנה. שהימין, האצ"ל אמרו שבעצם הוא ניסה לחסל את בגין, השמאל אומר אחרת, נגד מלחמת אחים, היה שם איזשהו כמעט מלחמת אחים, והנושא הזה הוא עדיין רגיש בעיני הרבה מהאוכלוסייה הישראלית.
טוב, אין מה לעשות, אני צריך להודות למנחם בגין, הוא עשה פה שינוי עצום בתפיסה. ובמציאות, בסופו של דבר, השלום במצרים. מחזיק מעמד 40 שנה, היו פה ושם... וואו, 40 שנה. מ-77, 40 שנה, בדיוק כשאנחנו מציינים 40 שנה, בתחילת תהליך השלום. ומה שהוא אמר בנאום שדיברנו עכשיו, אנחנו מדברים פה על שנת 77, 4 שנים אחרי מלחמת יום כיפור, שמבחינה צבאית אפשר להגיד שישראל ניצחה. למרות שיצאנו שפופים, אבל ישראל ניצחה. ו10 שנים אחרי מלחמת ששת הימים שישראל ניצחה ובגדול. הוא אומר, אנחנו באים כשווים מול שווים. ודיברנו על זה גם בתוכנית הקודמת, אתה לא יכול לבוא לעם במזרח התיכון ולהגיד אנחנו מעליך. זה משהו שהוא לא מקובל, והוא ידע לדבר את זה, גם שהוא אירופאי ופולני והכל נכון ויפה. הוא לא היה כל כך צבר, הוא היה יותר אירופאי. והוא ידע לדבר גם לאנואר סאדאת, והיה בקדשת קרא את הספר, את הביוגרפיה שלו, ויכוחים מטורפים. הם לא הסתדרו במהלך המסע ומתן. הם היו מאוד ניצים אחד לשני, אבל הם הצליחו להגיע לעמק השווה, לטובתנו, לא לטובתנו, איכשהו הצליחו להגיע לעמק השווה, עם פינוי אוכלוסייה אזרחית, ולא היה קל למנחם בגין לעשות את המהלך הזה. טוב, אלו הדברנו למנחם בגין. אנחנו לא מצליחים לתפוס את יריב אופנהיימר, הוא שלח לי עכשיו וואטסאפ, יש לו איזה בלטם, הוא חייב לצאת, אבל לא חשוב, אנחנו נדבר איתו אולי בשבוע הבא. מיד אנחנו נדבר גם עם חבר הכנסת אורן חזן. באמת, כל הליכוד עומד מאחורי בנימין נתניהו? כאילו, כאיש אחד מאחורי הדמות הזאת? בסדר, אני מקווה שמילים, נראה אם זה מילים או באמת בלבבות. נשאל את אורן חזן, גם קיבל איזשהו מהטור בארץ, דיבר עליו איך הוא הפך מהילד הרע של הפוליטיקה הישראלית לחייל נאמן של בנימין נתניהו, נשאל אותו גם על זה. נשמע קצת את טיפקס, שבוע שעבר הבטחתי לשמוע את השיר הזה, אז חזרנו, ליבי במזרח, יום רביעי בשבוע, אורן חזן לא עונה לנו, אז אורן חזן, אם אתה שומע, מחכים לדבר איתך. כן, אורן חזן, יש לנו כמה שאלות לשאול אותו. יש לנו כמה שאלות מאוד נוקבות שאנחנו רוצים לשאול אותו, להתעניין. איתמר, ברשותך, אני רוצה לסגור איזשהו מעגל בנושא השיחה הקודם שדיברנו בו, נושא מנחם בגין. כן. יש משהו אחד שאני רוצה להוסיף, לפחות כפי שאני רואה את הדמות שלו, זה שבגלל שמנחם בגין היה קשור בקשר היהודי להוויה שלו, הוא יכל להעריך את מידת המשקל הסגולי שלו בצורה נכונה. מה הכוונה? כשאתה מרגיש שאתה חלק מעם יהודי שהולך 3,000 שנה אחורה, והיה דוד המלך, והיה שלמה המלך, והיה הנביאים, ואתה עכשיו גם מנחם בגין, יש לך את התפקיד ההיסטורי שלך בתוך כל השושלת הזאת, אז אתה מבין את החשיבות של המעמד שלך מצד אחד, מצד שני אתה גם יודע שאתה חייב לתת למשקל הסגולי שלך ענווה מסוימת לאורך, לאורה אותה... אתה ממשיך דרכם. אתה ממשיך דרכם, אתה חלק ממשהו שהוא עצום וגדול, ולכן אתה קטן, גם ביחס ל... והמנהיגות הנוכחית, ניקח לדוגמה את ברק, אהוד ברק ואת נתניהו, שני ראשי ממשלה הדומיננטיים. כן, של 20 שנה האחרונות. בגלל שהם לא קשורים, לפחות באמת בהוויה באמת הפנימית שלהם, זאת אומרת, הם יכולים לדבר על זה, אבל עם זה, אבל לא ממש, הם מעניקים לעצמם משקל סגולי שהוא, התחושה היא שאני אדון הארץ. אני זה ארץ ישראל, אני זה הכל, לי הכל מותר. זה לדעתי מה שבידל, מה שמבדיל בין ה... זאת אומרת, מה שאתה אומר, זה מעבר לדעת, אני מדבר, השושלת ההיסטורית של עם ישראל לדורותיה, מ-3,500 שנה, 4,000 אחורה, זה בעצם ההכרה בהיסטוריה שאתה כממשיך דרכה צריך להתייחס לזה בהתאם. זה מה שאתה אומר שבעצם מעניק לו, אבל דרך אגב, בקטע הזה דווקא בנימין נתניהו כן יש לו את הידע ההיסטורי. יש לו את הידע, יש לו את הכל, אבל אין לו את אין לו ממש את הענווה הנכונה למעמד שהוא נמצא בו. אוקיי, האמת שזה לא חשבתי על הכיוון הזה, וזה מאוד מעניין, כי באמת,
עד שהוא נהיה ראש ממשלה, הוא גר בדירת 2.5 חדרים שכורה. תאר לך שלצורך ככה המטאפורה, שמשה רבנו בכבודו בעצמו מעניק לך את המטה ואומר, קח את העם ישראל, הנה, תוביל אותו לארץ המובטחת. אני פה, תמשיך הלאה. כשאתה מקבל את תחושת המנהיגות מפרספקטיבה כזאת, הרי אתה אמור לרעוד בכל שנייה שאתה מחזיק את המטה הזה, נכון? כן, אבל אתה יודע שהוא כזה... בא משה רבנו באילוסטרציה כזאת, נותן לי את המטה, אבל אני עסוק, כי כרגע יש לי את הקואליציה מפה, ואת האופוזיציה מפה, וחברי כנסת, למה אני לא מקבל שר? ואני כן מקבל שר. פתאום איכשהו כל משה רבנו והשושלת מתמסמסת, והעבירו לזקנים, והעבירו לכהן גדול וכו'. אם הוא היה באמת חושב שהמטה הוא עבר לו ממשה רבנו, הוא היה... מטה הווירטואלי. הוא היה מרוכז פחות בענייני, גם בענייני סיגרים שיוצרים את הצרות של עצמם. אני בטוח בזה. אני אף פעם לא אהבתי סיגרים. טוב, אני משהו קצת אישי בבקשה. בבקשה, את המערכת. משבר טילים בעולם. קים ג'ון און מצד אחד ודונלד טראמפ מצד שני. רדיקלי מסוכן שטובע בבני עמו כבר שנים, והמנהיג האומה שהביא את הדמוקרטיה וחופש הביטוי לעולם, מתקוטטים משני צידי הגלובוס. פתאום בא נשיא הרשות הפלסטינית ומברך את רודן צפון קוריאה. מפתיע? מדובר בהיסטוריה שלמה של בחירות גרועות. בשנות ה-30 של המאה הקודמת היה זה חאג' אמין אל-חוסייני, מנהיג הפלסטינים, שעד עוד לא נקראו פלסטינים, שהוא תמך פומבית באדולף היטלר, בהשמדה של יהודים, והוא אפילו הקים תנועת נוער בהשפעה נאצית ברורה. לאחר מלחמת העולם השנייה, הפלסטינים, כמו כל העולם הערבי, תמך בגוש הסובייטי במלחמה הקרה, שמצידו העניק לו נשק רב לצורך לחימה באויב הציוני. כשנגמרה המלחמה הקרה, אויב העולם החופשי היה סדאם חוסיין, שכבש את כווית ושדות הנפט שלה. למרות שכל העולם הערבי גינה את סדאם חוסיין, העדיפו הפלסטינים ומנהיגם יאסר ערפאת לתמוך בכובש העיראקי, דבר שבסופו של דבר הוביל לגירוש של מאות אלפי פלסטינים מכווית. טוב, אז יבואו ויאמרו לי, היו אלה ימים אחרים, הפלסטינים התבגרו, והיום הם בצד הנכון של המפה הפוליטית העולמית. אז זהו שלא. אחת הסיבות שהשלטון העלווי בסוריה מחזיק עדיין בצורה כלשהי במנהיגות, הינה תמיכתה של רוסיה וכן תמיכה פלסטינית רחבה. בין היתר, חבר הכנסת סעיד נפה מטעם מפלגת בל"ד. ישנה תמיכה מודיעינית וצבאית בקנה מידה רחב של בכירים פלסטינים, וזאת למרות שחלק גדול מהנרצחים הם בעצמם פלסטינים. בין התומכים פעילי החזית העממית לשחרור פלסטין בראשות אחמד ג'יבריל בדמשק, חטיבת אל-קודס בראשות מוחמד א-סעיד באזור חלב, ונלחמת במורדים ובכוחות דאעש בחסותה האדיבה של רוסיה. וכמובן תנועת צעירי השיבה הפלסטינית שמגייסת שכירי חרב פלסטינים להצלת משטרו של בשאר אסד. עכשיו ישנו משבר עולמי נוסף. במי תומך המנהיג הפלסטיני? כרגיל בצד הרדיקלי. הנשיא הפלסטיני אומר שהעם הקוריאני שילם מחיר יקר למען החירות שלו והביע את הערכתו לכך שצפון קוריאה עומד לימינו של העם הפלסטיני במאבקו לחירות. עוד הביע אבו מאזן תקווה להמשך יחסי הידידות בין הפלסטינים לצפון קוריאה. ההיסטוריה מלמדת אותנו כי ההנהגה הפלסטינית תומכת תמיד בצד הרדיקלי של המפה. ולכן הכותרות השבוע בדבר הקשרים בין הרשות הפלסטינית למדינה הרדיקלית ביותר בעולם לא הפתיעו אותי בכלל. ולכן שחבר הכנסת אחמד טיבי אומר שבני העם הפלסטיני צריכים מימון לא לצורך הקמת חיל אוויר, אלא לצורך רכישת מחשבים ויסוד אוניברסיטאות, אני מטיל בזה ספק. ספק קל. עכשיו השאלה היא, מי יהיה אויב האנושות הבא שבו תצדד ההנהגה הפלסטינית? שאלה פתוחה. שאלה פתוחה. צפון קוריאה, יש לו דרך אגב, אני שמעתי היום... מעניין, כן, מעניין. שמעתי היום שיש, זה מקרה שמעתי לפני שעתיים בערך, שיש דעות על כך שהעיראקים מצהירים שמשהו כמו 1,400 מחבלים שנתפסו הם פלסטינים, לא דווקא מישראל, פלסטינים מכל רחבי העולם הערבי, שהם בעצם פועלים נגד השלטון בעיראק. אני לא מבין למה הם ממשיכים לפעול בצד הרדיקלי של המפה. בסופו של דבר פוגע רק בן. כמו בכל המקרים שצרתי, אם זה בהיטלר, סובייטים. למרות שבזירה הסורית, פה אתה מציין המון ארגונים, בתקשורת העולמית זה גם... מי שחשף את זה זה המזרחן דוקטור אדי כהן, שהיה איתנו לא פעם אצלנו, והוא בעצם, הוא כל היום נובר בתקשורת הערבית ונסה להבין.
מה קורה שם. וזה הפך לסוגיה? או זה לא, עולה? יודעים את זה, זה דבר שידוע. זה לא המעורבות האיראנית, בוא נאמר. זה, אבל התקשורת הערבית זה לא תקשורת חופשית. כן. אבל ברגע שאתה עולה על משהו, בדרך כלל זה במתנגדים של סוגיה. למשל בסעודיה יכולים לכתוב על דבר כזה, בעיראק לא יכתבו על דבר כזה. או בתקשורת בישראל לא יכתבו על דבר כזה. תקשורת בישראל נדבר על תקשורת הערבית, בישראל לא תכתוב את זה, כי זה לא מסתדר עם ה... זה לא... זה אין תקשורת חופשית. צריך לנבור בכל מיני ולהבין מה שעומד מאחורי. הארגונים האלה, הם תפכו במחנה הפליטים ירמוק, שמחנה הפליטים הזה, הבנתי שכמעט כולו נחרב. זה מחנה פליטים פלסטיני מ-48. אני רואה פה שאין אידיאולוגיה של לאומית, יש פה אידיאולוגיה של אינטרסים, כמו כל המזרח התיכון. האידיאולוגיה הלאומית היא משהו שולי, משהו נלווה. ככה אני רואה את פני הדברים. חבל שיריב אופנהיימר לא היה אומר, עונה על זה משהו אחר, חושב אחרת. טוב, מה עוד יש לנו היום? אורן חזן, לא יודע, אני רוצה לתפוס אותו עכשיו שוב. בינתיים נשמע את יוסי אלקה, ומיד נמשיך. על חנן בן ארי, על ויקיפדיה. דרך אגב, אני חייב להודות, רינה יפרח מוסרת לנו שלום, המאזינים שלנו, הצופים הנהוגים שלנו ביוטיוב. מאיר מארצות הברית שולח לנו שלום, דרישת שלום מארצות הברית. הייתי גם משהו ממרוקו. זהו, כן, מוסיני מרוקו, רושם לנו Peace and Love, לא פה מרוקו, וגוסטבו ליטבינוף רושם לי, איתי תעשה לי ילד. גוסטבו, אתה מודע לתהליך? כאילו... תגיד לי, אפופו השיר, אתה יצא לך להיכנס לוויקיפדיה, לערוך בוויקיפדיה? לערוך, מעולם לא יצא לי לערוך, גם תהיתי איך זה עובד. מה שזה קורה זה open source, כל אחד יכול להיכנס ולרשום מה שהוא חושב. עם זאת, יש איזושהי... כן, מישהו צריך מישהו לפתח שמנהל, פה. כן. באנגלית, דרך אגב, יש פחות. אוקיי. הפיקוח באנגלית פחות רחב, אבל יש אנשים שמנקים ומחליטים האם כן להכניס את זה, האם לא. עכשיו היה, יש ערך עכשיו שיש ויכוח עליו. הסלפי של אורן חזן עם דונלד טראמפ. יש ערך בוויקיפדיה היום, ויש, מאחורי כל ערך, תשימו לב, יש שיחה. יש תו כזה של שיחה, ואפשר להתווכח, רואים ויכוחים. כן צריך לראות, יש לזה ערך אנציקלופדי או אין לזה ערך אנציקלופדי. וזה ויכוח שנעשה, לפעמים מגיע למצב כזה שיש הצבעות. אוקיי. עם הערך הזה שווה להיכנס. כן. אבל מרגע שערך נכנס, נניח עכשיו סיכרת את הבן אדם שמעלה את הסיכור, ניקח לצורך העניין את הסלפי של חזן, סתם כדוגמה, ורשמת בסיכור שם תאריך לא נכון, אפילו סתם טעות הקלדה, מי מפקח על התוכן ברמה של... כזאת לצורך העניין, סתם תיקון אפילו... יפה, אז מה שקורה זה שיש מומחים, הרבה אנשים מומחים בוויקיפדיה, זה לא מדובר פה על 100-200, ויש אנשים, אם אני קולט שיש טעות, אני מודיע על כך, מתקן, ורושם ב... לא, אתה לא יכול לתקן, אני לא יכול... אתה יכול לתקן, אתה יכול לקנות ולמחוק את מה שמישהו אחר כתב. כקורא רגיל, אני יכול להיכנס לכל ערך ולערוך ולשנות? נכון. למרות שאם אתה משתמש רשום, אם יש לך ותק של מעל 6 חודשים וכמות ערכים שכתבת, יש איזשהו... אז בעצם המעמד שלך יותר גבוה ואתה יכול להשתתף בהצבעות, למשל על הערכים. אני היום לא יכול להשתתף בהצבעות כי לא ערכתי שום דבר ב6 חודשים האחרונים. אבל פעם כן השתתפתי וכן הייתי מעורב בדברים. היה ערך שהיה לה ויכוח על התבלון. תזכיר לנו להביא איזה מומחה ויקיפדיה שיכנס אותנו לפרטי ה... על התמנון של המונדיאל. כן. היה תמנון שאמר מי נצח, אז זה ערך. עכשיו, ברגע שזה, פשוט יש גם הרבה פוליטיקה, אז מישהו שהזמן אותי מלא פעמים, אמרתי, אוקיי, אני בעד להכניס לערך הזה כערך אנציקלופדי רק בגלל שהוא רשם שלא. ואז הבנתי שאני נכנס לפוליטיקה, התחלתי לרדת מהסיפור, והיום אני כבר לא עורך בוויקיפדיה, למרות שיש שם כמה אחים שאני כתבתי, ולדעתי הם די מקצועיים. ככה זה עובד, ויקיפדיה, ודרך אגב, זה היה לי מרצה, דוקטור רז מוסטיגמון, שאמר לי, איתמר, שאתה עושה עבודה אצלי, אוי ואבוי אם נכנס לוויקיפדיה. אוי ואבוי, כי שום דבר, אני לא סומך על אף מילה. כאילו, יש שם 70% נכון, 30% לא, זה הסטטיסטיקה... זה מה שהוא אמר לי, אני לא בדקתי, גם תלוי באיזה נושא, אבל בכל מקרה לא בדקתי את זה. טוב, אורן חזן נסה לתפוס אותו, הוא כרגע באיזשהו כנס, ושמע איתו מדבר ברקע, כנראה שהוא לא איתנו היום. טוב, בהמשך נשמע גם את זאב ספרי, אבל יש רחשים בארצות הברית, כאילו, זאת אומרת, אנחנו לא לבד בעולם. מה קורה שם? ההפגנה עכשיו שהייתה שחורים, לבנים, יהודים. תראה, הייתה... שאלת אותי קודם באמת מה עבר עליי שבוע, מה השפיע עליי, וזה היה אחד הדברים שככה עשה וואו, כזה, איך זה יכול להיות?
כזאת הפגנה, אתה ראית אותו, איתמר? כן, ראית אותו? ראית הרכב שנכנס. לא, מעבר לרכב, ראית את ההפגנה, את המפגנים, Jews... כן, Jews will not control us, משהו כזה. כן, Jews will not replace us. משהו כזה היה, אבל גם עם התהלוכת לפידים. דגלי קונפדרציה, חשוב. אתה יודע, אני חושב שכאילו זה היה משהו ש... אם היו מראים את זה בסרט... שנות החמישים, דרום הסבית. אז הזוי לחלוטין, באמת, באמת משהו מופרך. לא, לא יכולת לדמיין שיש כזאת... עדיין ככה, שנאה כלפי יהודים בארצות הברית. שנאה בארצות הברית, וזה תמיד מעלה את הנושא של האנטישמיות לכותרות. עכשיו, באנטישמיות, אתה יודע שאני אוהב לפעמים לחקור דברים לעומק ולראות מה יש לתורה. לומר בעניין, או מה חלקנו. מה? מגילת אסתר זה אנטישמיות. כן, יכול להיות. אני לקחתי את זה למקומות אחרים, ודווקא התמקדתי שם במילה פשוטה, קצרה. דת? לא, שנקראת גוי. גוי, גוי זה עם. גוי זה עם, נכון. גוי זה עם, אבל אז שאלתי את עצמי את השאלה, רגע, עם כל המילים שהתורה יכלה להעניק לעם, שהוא לא עם היהודי, למה בחר במילה גוי? למה צריך לבחור במילה כל כך, אתה יודע, שמתחרדת עם אוי ווי? עם מילה, אתה יודע, כשדתיים אומרים, כשיהודים באופן כללי אומרים גוי, אוי גויה, גויים, שיקסה, שיקסה, חוץ מבוא נאמר לתת איזה יריקה על הרצפה, כאילו המילה כבר מבטאת את כל הרחשי סלידה נכון. שיש מהגוי. אוקיי? נכון. זאת אומרת, כשאתה מחפש את השורש של תופעה דווקא אצלך ועושה בדק בית, אתה מגיע לתובנות מעניינות ואני תכף אגיע אליהן. גוי זה מילת גנאי. זאת אומרת, למישהו יהודי דובר לו יגוי, אז אתה בעצם מתנהל אותו. כשלמעשה, גוי, כמו שאמרת קודם, בפירוש המילולי היא אך ורק המילה עם. נכון. ואז נשאלת השאלה, מה בחרה התורה מילה שבקונוטציה הטבעית שלך, הרי היא לא בחרה, לדוגמה כשהתורה בוחרת את השם לבורא עולם, היא נוקבת במילה אלוהים. מילה יפה, ארוכה, שלמה, היא מתחרזת יפה, היא מדוברת יפה, אלוהים. זו מילה גבוהה מבחינה פונטית. גוי, לא. גוי. אתה יכול להגיד גם את זה על השמדאי. אתה יכול להגיד את זה גם על השמדאי, מילה יפה, לא יודע, הסיומת הזאת של האי היא לא... לא נעימה באוזן. היא לא נעימה באוזן. והגעתי למסקנה שגם פה היה לתורה איזושהי משימה להציב בפני העם היהודי. והעם היהודי אסור לו, בוא נאמר, לרחוץ בניקיון כפיו, וצריך להכיר בעובדה שיכול להיות שיש גם איזשהו משהו בשנאת הגוי שלנו שמביא איתו גם שנאת ג'ו בדורות אחרים. זאת אומרת שההתנתקות שלנו מהעולם כיהודים שמגעתיים את עצמם במידה כזו או אחרת, כן. זה בעצם מה שמוביל גם מוביל לשנאה. הוא יסוד. אולי זה בעצם מה שמסביר את השנאה שלנו לחרדים. תראה, יש עוד סיבות טבעיות שנוצרות, אבל אני אומר שזה אספקט מעניין, ולפעמים גם שצריך לבחון אותו, הנושא הזה של האם היהודים אוהבים זרים? זאת אומרת, אנחנו כל פעם טוענים שזרים שונאים יהודים, אבל אם... האם יהודים גם שונאים זרים? תסתכל על הדבשת שלך, אתה אומר. כן, הרי אם אתה תלך בישיבות החרדיות, אני אומר לך, כשהם אומרים את המילה גוי, זה... אבל לא רק החרדיות, אתה יודע, בכלל, בלי לנקוט כרגע להטיל אצבע מאשימה על מישהו, אבל באופן כללי, שוב, הנושא ברור, יש גם אצלנו את המושרש, את הנושא הזה, וכנראה שהעולם צריך לחכות גם לתיקון שלנו, זאת אומרת, שאנחנו נוכל לומר את המילה גוי, בלי שמץ של שנאה או איבה שמשתרשת רק מהמילה עצמה, סימן שאנחנו כעם היהודי עברנו איזשהו מהלך בגרות, וזה יוביל את אהבת אליהוד. אוקיי, דרך אגב, המילה גוי, אני לא מכיר אותה בהרבה שפות אחרות, יש את המילה ג'נטייל, אבל בגדול מה שמצאתי, מה שאני מכיר בשפות אחרות, זה המילה ברברי. המילה ברברי היא במקורה ביוונית, ובעצם לועגת לאנשים שלא דוברי יוונית. בעצם אנשים שהם נחותים שכלית. ברברי? אבל עכשיו זה בא מהברברים.
לא. מהשבט המרוקאי. זה צוחקים על הצורת דיבור של העמים המזרחיים. כן, האמת היא שברברים גם היו עוד... כן, תמשיך. אני לא מכיר את הנושא של הברברים, הברברים. הברברים זה... כן, הם בהרים במרוקו, השבטים נקראים ברברים. אז זהו, אז היוונים, היוון הקלאסית, מי שהייתה רואה מישהו שאינו דובר את היוונית של הדמוקרטיה והפילוסופיה היפה, היו מסתכלים עליו כנחות. אז זה בעצם קראו לו ברברי, כצחוק על הביטוי, כמו שאנחנו אומרים, ווס-ווס, או צ'ח-צ'ח. ככה הם היו מסתכלים עליו, עד אלכסנדר מוקדון, שבעצם פתח את העולם היווני לכל העולם. דרך, לגבי אנטישמיות בתורה, או בתנ"ך, ואני חייב להסביר משהו בנושא הזה, שבתקופת תנ"ך, בתקופת בית שני, למשל, לא הייתה אנטישמיות, היה דבר שנקרא שנאת ישראל. ולמה הכוונה ומה ההבדל? שנאת ישראל זה שנאת יהודים בשל דתם. שנאת יהודים כי הם... יש דברים שמבטאים שנאת ישראל בספרות יוונית שאפשר לקרוא אותם גם היום. ומתי הגיעה האנטישמיות? האנטישמיות הגיעה בסביבות המאה ה-19, זה מושג שהומצא רק ליהודים. וזה מה שזה בעצם לוקח את הגזענות שהייתה תורה מקובלת במאה ה-19, אפשר אותה באפריקה, עם הטוצי ברואנדה וכל מיני עמים אחרים שבודקים. מי עם גבוה, מי עם נחות, ובהתחלה היהודים נחשבו עם גבוה כי הם שומרים על תואר הגזע שלהם, וכמובן שהשחורים וסלאבים איפשהו למטה. כשאתה לוקח את הגזענות הזאת ומשלב אותה עם שנאת ישראל, פה אתה מקבל את האנטישמיות, ואז אתה מגיע לאנטישמיות שזה אומר, אומר פה על הנאצים, שברגע, שזה לא משנה אם אתה מתנצר, מתאסלם, זה לא משנה, הגזע שלך הוא מה שגורם לך להיות דפוק. במרכאות, או שהגרמנים קראו לזה אנטי גזע, זה מעבר לסלאבים והשפחים שהם הכי נמוכים, היהודים זה מישהו שדופק סעים, זה התפקיד יהודו בעולם. עוד מילה אחת בנושא הגוי, אחד הדברים שהם בקצה ההשלמה של עם ישראל, מהו? להיות אור לגויים. נכון. כשאנחנו אומרים אור לגויים, זה כמעט הפעם הראשונה שאנחנו אומרים גויים בהקשר חיובי, לא רק בהקשר חיובי, אלא גם בביטוי פונטי חיובי. אתה אומר אור לגויים. אתה אומר אור לגויים. אתה מבין את הכוונה שלי? גויים זה הטעיה אשכנזית, וגויים זה... לא, לא, זה לא רק הטעיה אשכנזית, זה הטעיה שיש בה מימד של בוז. יש בה מימד של בוז. אתה תשמע המון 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 פעמים, יהודים מבטאים את המילה גויה, או גוי, ואתה תרגיש את הבוז במילה. טוב, לגבי אור לגויים, אוקיי, סליחה. לא, אין בעיה. אז אני אומר, בסופו של דבר, המילה הזאת אמורה לעבור טרנספורמציה לכיוון חיובי, ולהיות אור לגויים במובן החיובי, גם הפונטי של המילה וגם התחושתי, כי אנחנו לא לבד, אנחנו בסופו של דבר אמורים להעיר לכל אומות העולם. והדבר החיובי הנוסף שאני רואה בהפגנה בארצות הברית זה שהיא יכולה להאיר את תחילת הדרך המיוחלת והמיועדת לשיבת ציון של יהדות ארצות הברית. לפני שמתבוללו ולפני שלא יודע מה יקרה שם, לא חשוב אם לא יקרה או לא יקרה, כך שזה עוד סמן לחזרה לארץ. זה, האמריקאים, היהודים, גם עם הציונים שבהם יש הרבה ציונים, נוח לבארצות הברית, נוח, זה באמת נוח, וזה מדינת החופש האולטימטיבית. ב-200 שנה מדינת החופש האולטימטיבית ליהודים לפחות. דרך אגב, לגבי המאבק הזה, מדובר פה, הוא התחיל במאבק ששמו פסל של גנרל לי, שהוא אחד ממנהיגי צבא הדרום, הקונפדרציה. הדגלים שהם אוחזים, אני רואה את הדגל הזה, אני מקבל איזושהי חלחלה, כי אני מכיר את הנושא הזה, שדגל בעבדות של שחורים. עכשיו, כשאתה רואה, אולי מבחינת הדרום, אולי זה איזשהו גיבור, אבל שיש שם אנשים שהם שחורים, שהדמות הזאת היא דמות שקורית לעבדות. זה אנשים ש... מי שלא מכיר את ההיסטוריה האמריקאית, הוא אומר, פסל של גיבור, כאילו, בר כוכבה. לא, זה הרבה יותר מזה, זה דמות שהיא שנואה בעיני השחורים, כמובן בעיני הצפון, אבל הצפון יכול להתמודד, אבל השחורים רואים בזה דמות מדכאת. זה משהו שצריכים להבין, אז הם נלחמו על הדמות הזאת. זאת אומרת שגם המלחמה שבתקופת אברהם לינקולן היא עדיין חיה ובועטת. אנשים שמסתובבים במיסיסיפי ובאלבמה יודעים ששם זה מדינות שהאוכלוסייה עדיין לא למדה לקבל את השונה. השונה זה השחור, השונה זה היהודי, השונה זה הקתולי.
היא עוד לא למדה לקבל, זה משתנה, אבל זה לוקח שנים. רק בשנות, עד שנות ה-60 היה הפרדה גזעית בדרום. כן. יש הרבה פעמים דימוי לאמריקה שאומר שאמריקה על כל גדולתה זה בסופו של דבר רכבת, שיש קרון, קטר, שמורכב מ-10% מהאוכלוסייה, שהוא מוכשר. שהוא למעשה מוליך את כל הרכבת הזאת, ואיפשהו מהקרון הרביעי והאילך יש לך מסה מאוד גדולה שאמריקאים מקנים אותה רדנקס, זה לדעתי הביטוי אתה יודע, לגזען הלבן הממוצע הטיפוסי, והאוכלוסייה הזאת כנראה כרגע חובה איזשהו תקופה של רוממות רוח בעקבות העדנה, בעקבות הקונפליקט מאובמה לדונלד טראמפ. הם, כן, יש פה איזושהי יציאה של איזשהו שד מכל הסיפור הזה, ונראה מה ילד יום. נקווה לטוב. תמיד זה לטובה, תמיד. הדרום, תמיד יסתכל, דרך אגב, המדינות בדרום הרבה מה-KKK והחברה האלה, תמיד יסתכלו על עצמם כאל נבדלים מארצות הברית כולה. ארצות הברית זה שם, אנחנו פה, נתמודד עם זה. טוב, נשמע קצת מוזיקה, ומיד אחרי זה פרופסור זאב ספראי איתנו. חזרנו, דיברנו על השתלשלות היסטורית, אז איתנו נמצא פרופסור זאב ספראי, מרצה לחוקר של ארץ ישראל בימי בית שני, פרופסור מאוניברסיטת בר אילן. ערב טוב לך פרופסור ספראי. ערב טוב ומבורך. ערב טוב. ערב טוב, נושא שמאוד מעניין אותי דרך אגב. כאדם שמכיר את מרד בר כוכבא, ידוע שהמרד הזה אין לו את המידע כמו על מרד החורבן או המרד הגדול, אין לנו יוספוס. זאת אומרת, האם תוכל להסביר את התוצאות של המרד הזה מבחינת היהודים? קודם כל, באמת, אתה צודק, שעל המרד, מה שאנחנו לא יודעים על המרד הזה, אפשר לעשות אנציקלופדיה. כלומר, אנחנו לא יודעים את סיבותיו עד הסוף ולא יודעים את מהלכיו, אבל דווקא את תוצאותיו, זה משהו שאנחנו בהחלט התקדמנו בו בשנים האחרונות, ואנחנו יכולים לומר די בפתאות. מתברר שהמרד היה בעיקר באזור יהודה. את אזור השומרון הוא לא הקיף, כלומר השומרונים לא השתתפו. בגליל אנחנו נמצאים עוד קצת בוויכוח, הים איזושהי פעילות, אבל כנראה לא בעוצמה מאוד רבה. ביהודה, שזה כל הר יהודה מנניח נחל שילה דרומה עד סוף הארץ, עד הנגב, השטח, אם אני אגיד, הוא שמד, אז זה יהיה קצת הפרזה, אבל באמת רק קצת הפרזה. בסך הכל, היישוב נחרב בכל אזור ההר בצורה קשה ביותר. הוא כבר קודם היה מעורער, כי גם המרד הראשון גרם לנזקים, אבל איכשהו היה תהליך התאוששות, ותהליך ההתאוששות הזה נעצר, נבלם, נוצר בארץ חלל ריק כמעט של אזור גדול מאוד בלתי מיושב. לא, אומרים שכל העולם געש, אז המרד רק ביהודה וכל העולם געש מה... אתה יודע שהמושג כל העולם תלוי מי אומר אותו. מי שנמצא באזור יהודה, אז כל העולם שלו געש. בסופו של דבר זה היה רק אזור יהודה, אבל באזור יהודה זה בכל זאת חצי מארץ ישראל, זה אולי אפילו יותר, היה נזק חמור מאוד. אני אומר, לגבי הגליל, אנחנו קצת בוויכוח, אנחנו, אני מתכוון, קהל החוקרים, עד עכשיו כמעט לא היו סימנים לנזק רחב, אבל עכשיו לאט לאט בחפירות האחרונות עולים כמה דברים שמלמדים שבכל זאת גם שם היה זעזוע מאוד מאוד רציני. טוב, אחרי הכל היהדות התחדשה שם באושה ובשפרם, אבל בכל זאת אני רוצה לשאול אותך שאלה פשוט, עשיתי על זה עבודה סמינריונית לפני כמה שנים. ירושלים הגיעו או לא הגיעו? ככל הנראה לא הגיעו, אבל צריך לדעת שירושלים הייתה פחות או יותר חריבה באותו זמן. התחיל אדריאנוס להקים אותה כעיר חדשה, איליה קפיטולינה, עוד לפני המרד. עכשיו אנחנו יודעים שהפעולות הראשונות להקמתה היו אחת העילות למרד מן הסתם, אבל לא רק תוצאה שלה. לא הגיעו לירושלים, זאת חידה גדולה מאוד. למה? למה מורדים שעל המטבעות שלהם כותבים שנה אחת לחירות ירושלים, איכשהו מזניחים את ירושלים? כנראה ששם היה הליגיון שעוד לא הצליחו לעקור אותו, אבל זה האזור היחידי ביהודה, כל המסביב, כל היישוב הכפרי מסביב, נפגע עד מישור החוף ממש.
וחלק בתוצאות של המרד מעבר לגזרות שנמשכו כמה שנים זה בעצם איסור כניסה של יהודים לירושלים. זאת אחת התוצאות, דווקא זאת תוצאה שאיך אני אגיד היא לא לטווח ארוך. נכון, אסור על יהודים להגיע לירושלים, זה אגב לא אומר שלא הייתה קהילה יהודית בירושלים, קהילה קטנה, אבל היה כנראה איזשהו איסור, גם על זה יש כמובן ויכוח, אבל הייתה קהילה קטנה. ובכל זאת, אחרי שהכיבוש הנוצרי נגמר ובאימפריות הערביות שלטו בארץ אחר כך הטורקית, אז היישוב היהודי התחדש, אבל כיישוב קטן ביותר, אני חייב לומר. כלומר, אין שום הלימה בין קדושת ירושלים במישור החברתי, הדתי, בתפילות וכדומה, ובין היישוב שם שהיה יישוב קטן, קטן בעלוב. אני לא יכול לומר אם זו התוצאה הישירה של המרד או תוצאות של התנאים שהיו אחר כך יותר מאוחר. הכל פנים הייתה קהילה קטנטונת. מה שחשוב הרבה יותר זה העובדה שהיישוב היהודי נואש מהדרך המדינית, ופשוט המכות היו כבדות מדי, והתקפל בתוך העולם הדתי והחברתי שלו, והפסיק להיות שחקן בליגה של המדינות. היישוב היהודי התחיל תהליך של התדלדלות גם באזורים האחרים, תהליך של התדלדלות קשה. היישוב היהודי לא התחדש בהר יהודה, בדרום קצת הייתה איזושהי התחדשות, אבל ביהודה לא. נוכרים נכנסו לארץ, נכנסה אוכלוסייה שלא אוכלוסיית קבע, וזה פתח פתח לשרשרת גדולה של חילופי אוכלוסייה וחילופי דת שהתרחשו בארץ הקטנה הזאת מאוד מאוד רבות של שנים אחר כך. זאת אומרת, שאדריאנוס בעצם אסר על יהודים לפחות להיכנס למתחם הר הבית, מן הסתם מסיבות ביטחוניות שלו, וזה בעתיד, אחרי זה הפך להיות גזירת עתיד של הנוצרים. האם יכול להיות שמפה זה הגיע בעצם לאיסור ההלכתי של יהודים להיכנס למתחם? כמו אסור להקים חומה? האיסור ההלכתי, אין איסור הלכתי להיכנס למתחם. זה איסור בעייתי מאוד, לא מופיע בספרות ההלכה. להפך, יהודים ממשיכים לעלות וממשיכים לבקר. האיסור ההלכתי צומח מדברי הרמב״ם 1,000 שנה יותר מאוחר, מסיבות שלא היו תלויות בנסיבות הפוליטיות. יהודים המשיכו לבקר בירושלים. אנחנו אפילו שומעים שבסופר נוצרי אחד יודע לספר שבדרך כלל לא נותנים ליהודים לעלות להר הבית, אבל בתשעה באב מרשים להם לבכות ליד האבן הנקובה. כלומר, הבעיה היא לא הלכתית, הבעיה הייתה פוליטית. המערכת ההלכתית היא מערכת נפרדת. זאת אומרת, אבל שאלה שלי, כי אדריאנוס בעצם... ואגב, היא לא פשוטה כל כך מבחינה הלכתית. כשהרמב״ם קבע שאסור שהקדושה של המקדש עדיין קיימת, אגב הוא לא אמר שאסור לעלות. הוא אמר שהר המקדש נשאר עם כל המצוות הקשורות אליו, עם מצוות הטהרה הקשורות אליו, ומכיוון שאין, לא שומרים על מצוות טהרה, אז אי אפשר לעלות להר הבית. כן, פרה אדומה. ויכול להיות שהיהודים האלה שאני מספר עליהם שעלו להר הבית, יכול להיות שהם נתארו, כלומר שהמשיכו לשמור על דיני טומאה וטהרה למרות כל הנסיבות, כלומר עד 700-800 לספירה, כלומר עד עמוק לתוך הכיבוש הערבי, לשמור, אני מתכוון שהיו כאלה ששמרו, אני לא יודע כמה הם היו, 5% או 7%, אבל איזשהו מיעוט המשיך לשמור, המשיכו לתת טומאה, הכהנים המשיכו לשמור וכן הלאה. ומקדש של הקיסר הוקם בסופו של דבר? כי זה חלק מהנושא של סיבות המרד. המקדש של הקיסר הוקם בירושלים. האם היה גם עוד מקדשון קטן בהר הבית? זה בוויכוח. יש איזשהו מידע על מקדש קטן בהר הבית. כשאני אומר קטן, אני מתכוון קטן לשטח של הר הבית. זה יכול להיות מקדש גדול מאוד בפני עצמו. כל פעם עושה רושם שההר היה נטוש, התייחסו אליו גם היהודים וגם הנוצרים, התייחסו אליו קצת, גם הנוצרים, גם העובדי האלילים, הרומא הפגנית, התייחסו למקדש הזה קצת, להר הזה בקצת זהירות, בקצת יחד כבוד, ולא העיזו לבנות שם מבני דת גדולים משמעותיים. זה קצת מפתיע אותי, כי אני יודע שהנוצרים התייחסו בתקופה הביזנטית, לפחות זה היה המזבלה העירונית. כן, אבל תבין שבהר הבית יש שטח מספיק גם בשביל מזבלה וגם בשביל מקדש בלי שהם יפרו אחד לשני. המזבלה היא כנראה השטח שהיה ברצועה הצפונית של הרצועה
מזרחית של הר הבית, שפני השטח היו נמוכים יותר ממה שהם היום. לכיוון הר הזיתים. שם היה אזור של מזבלה שלאט לאט עלה ועלה, עד שנוצרה היום רחבה מלאה בכל ההר. טוב, באמת, הדברים האלה לדעתי משפיעים עד ימינו, בין השאר לשינוי שם הפרובינציה לפלסטינה, מפה בשורש פלסטיני. כן, כן, השם זה עוד דבר קטן, אבל הדבר העיקרי הוא שבארץ לא היה יישוב קבע. זה אפשר חדירה של שבטים ערביים יותר מאוחר, עוד לפני הכיבוש הערבי, התחילו לחדור לכאן שבטים ערביים. זה אפשר חילוף גדול של אוכלוסייה, זה הוציא את היהודים מארץ ישראל, כלומר, לא הוציא אותם לגמרי, אבל נשאר יישוב יהודי קטן מאוד שלא השפיע כל כך על האופי של החברה במדינת ישראל. המרכז עבר לבבל בעצם, בסופו של דבר. מה? המרכז אחרי כמה מאות שנים בעצם עבר... המרכז עבר לבבל בתור ברירת מחדל. בבל הייתה היחידה שלא נפגעה. היה מרכז בבבל עוד מזמן התנאים, כלומר, עוד מזמן המרד אפילו. אבל היו גם כמה מרכזים בכמה תקוצות אחרות. ואז פרץ, בין מרד החורבן למרד בר כוכבא, פרץ מרד בתפוצות העיקריות, במצרים, בלוב, וממילא הקהילה מאוד מאוד התגלגלה, הקהילה במצרים נפגעה קשה מאוד, ואחרי שהמרכז בארץ ישראל דאח, נשאר המרכז בבבל כמרכז העיקרי. דווקא רומא יכולה להיות מרכז, כי היו שם גם יהודים. היהדות שם הייתה הרבה פחות חזקה, הרבה יותר מתבוללת נקרא לזה כך, הרבה יותר מושפעת מהשלטון הרומי, הייתה כשם קהילה לא קטנה, אבל היצירה היהודית התמקדה בבבל, שם עבר באמת, כמו אתה נשארת את זה בשתי מילים קצרות, עבר המרכז, זה ממש כך, המרכז התורני, המרכז החברתי, פוליטי, ההוראות הגיעו משם וכן הלאה. עיבור השנה זה הכי חשוב. הנושא של מתי יוצא ראש השנה ומתי יוצא יום כיפור בעצם, זה נקבע כבר בבבל בשלב הזה. זה לא עבר כל כך לבבל, היישוב היהודי הקטן שבארץ ישראל המשיך להוביל את עיבור השנה, כולל עם התנגשויות עם יהדות בבל, היה התנגשות אחת, שתיים, שלוש מאוד, מאוד קשות, אבל היישוב היהודי בארץ ישראל הוביל את זה. יש באחת המדרשים מתאר תיאור נוגע ללב כיצד מחליטים על עיבור שנה, זאת החלטה מאוד מאוד מהותית, להוסיף חודש לשנה, ונאספים ואין מניין, והם נותנים ידיים תשעה אנשים ונוגעים בארון הקודש, וככה נעשה מניין. זו תמונה של יהדות מאוד מאוד דלה, אבל ממשיכה לשמור על הנושא הזה של עיבור השנה. לאט לאט מי שהחליף את זה היה לוח. כשהיה לוח, אז כל הנושא הזה איבד ממשמעותו הפוליטית והטקסית. טוב, אז ברד בקובה, באמת, מאז, בעצם עד הציונות, לא היה שום ניסיון יהודי לחתור לשאיפות, לא היה שאיפות לאומיות יהודיות. נכון, לא היה דיבור יהודי בשפה המדינית. אוקיי, בעצם עד הרצל. עד הרצל, אני לא מדבר על אנשים שפה ושם אנשים דיברו, ואנשים עשו, הרובני וכאלה, כן. כתנועה לאומית עד הציונות. טוב, זה השוק כנראה של המרד, של תוצאות המרד, היו כל כך גדולות שהעדיפו בוא נצא מהמשחק הזה עד לבואו של משיח. אבל צריך גם לומר עוד משהו. בכל זאת, בעולם הקדום לא היו עמים כמעט, היו אימפריות. וגם הצרפתים לא היו עם, גם האנגלים לא היו עם, והמצרים כן, מכיוון שהארץ שלהם מוקפת מדבר, אבל בכלל לא היו עמים. עד תחילת התנועות הלאומיות במאה ה-19, והציונות היא בעצם תנועה כזאת שצמחה קצת יותר מאוחר, אחרי שבימים אחרים, נאמר כך, המציאו את הרעיון, או יותר נכון, חידשו את הרעיון, היו עמים בעבר, ועכשיו נהיו שוב, נהייתה שוב חברה של עמים, כמו שאנחנו מכירים אותה היום. כן, זה... שלמה זן וחברה מדברים על זה כל הזמן, על מתי נוסד עם, האם השליט קובע את העם או להפך? כן, אבל שלמה זן טועה לחלוטין. התחושה הלאומית היהודית, לא תחושה לאומית פוליטית, אבל התחושה הלאומית היהודית הייתה איתנה במשך כל התקופות. למרות כל הקשיים, בזמן שבעולם אין דואר ואין שום קשר בין מדינות שונות, יהודי בתימן ובבבל ובאנגליה התפלל אותם תפילות פחות או יותר, למד את אותם ספרים, דעות הוחלפו והועברו. נכון שהייתה אומנות יהודית, אמנם נכון שבכל תפוצה היה סגנון שונה והיה עיצוב שונה, אבל כולם עשו נרות שבת ונרות חנוכה ומנורה,
ובפסמים להבדלה. כלומר, הייתה דת אחת, הייתה שפה מאחדת, שאומנם לא כולם דיברו בה, אבל האינטליגנציה העילית דיברה בה וראתה אותה כשפה לאומית, היו מנהגים שונים, היו חתונות, כשיהודים נרדפו בספרד וגלו, אז בכל המקומות הקהילות היהודיות עזרו להם. כלומר, הייתה תחושה לאומית לאורך כל התקופה, מי שהוקיס, הייתה ספרות לאומית, לא היה אמירה פוליטית. אני חייב לשאול אותך לגבי... לא הייתה אמירה פוליטית. לגבי המשיחיות של בר כוכבא, הרי זה משהו שנוגעים בו המון במחקר, הרי רבי עקיבא אמר שזה מלך המשיח, דרך כוכב מיעקב, ואיך הדמות הכי, אולי הכי מופתית בספרות חז"ל, רבי עקיבא, בעצם תומך במרד שנכשל, זאת אומרת, היה אסון גדול לעם ישראל, ועדיין בזיכרון הלאומי שלנו נחשב עדיין ל... רב הכי גדול והכי מאז משה רבנו. אכן, רבי עקיבא, נאמר בשפה פשוטה, טעה, אבל כנראה שהוא לא היה היחידי שטעה. איתו הלך בכל זאת ציבור גדול מאוד, ואתה יודע, עכשיו אני אעשה לך כמו הפוליטיקאים, שהיו שואלים את אריק שרון שאלה שהוא לא רצה לענות, זאת לא השאלה. השאלה האמיתית היא. נכון. אז אני אגיד לך שאני מתפלא לא על זה שרבי עקיבא תמך, אלא על זה שלא הזכירו את זה. כי היום, בנסיבות של היום, היו מטשטשים את האמירה הזאת, ואומרים, זה, ואיכשהו מחביאים אותה. רבי עקיבא טעה, והם לא חושבים שחכמים לא יכולים לטעות, גם גדולי החכמים טועים, ומה לעשות? כל אחד שופט לפי הנתונים שיש לו, וכבודו נשאר לפי הנתונים שיש לו. תודה רבה ל... יש הרבה מה ללמוד מזה. כן, הרבה מה לפרוד מהספרות התלמודית, דרך אגבי המקור היה כמעט היחידי לדעת על מרד בר כוכבא, אין לנו מקורות... אכן, טוב, היום יש לנו, היום סומכים את סומכות העדויות הארכיאולוגיות יותר ויותר, ומוסיפות לנו מידע, הן מלמדות למשל שבאמת בכל כפר ביהודה השתתפו במרידות, שזה היה המוני ביותר, אמנם באזור מצומצם, אבל באותו אזור זה היה מאוד מאוד אינטנסיבי. ועוד עדויות שצומכות... ממש מתגלים, אין כמעט שלושה חודשים שלא מתגלית איזושהי עובדה חדשה בנוגע למרד. טוב, זה האמת, אבל זה עדויות שותקות הארכיאולוגיה, זה עדויות שקשה, זה פרשנויות, זה כל מה שאתה מוצא, אתה מתחיל לכתוב מאמרים. נכון, נכון, אבל בכל זאת, הנה, חופרים עכשיו בית כנסת משיחין, משלחת מאוד מאוד יפה, אמריקאית ישראלית משותפת, ומוצאים שבית הכנסת הפסיק לפעול אחרי מרד בר כוכבא, הם עוד לא יודעים איך. בשריפה או לא בשריפה, אבל הוא הפסיק לפעול, הלא דבר הוא. זה הגיוני שתוצאות של המרד, הסיבה המתבקשת. זה כנראה עדות שהמרד בכל זאת השפיע. טוב, פרופסור ספרי, תודה לך, רבה לך על הדברים האלה. שמחנו לדבר איתך. חן חן, בבקשה, ברכה לאנשי עכו והסביבה. תודה רבה. טוב, זה היה פרופסור זאב ספרי, אני קראתי מאמרים שלו בנושא, בגלל זה ידעתי בדיוק מה, פחות או יותר את התשובות שלו. כן, אני נשארתי בלתי מעורב, כי אני קצת לא בקיא בפרטים, ולא רציתי... טוב, הוא, פרופסור זאב ספרי, הוא אחד המומחים הגדולים בעולם לספרות חז"ל. זאת אומרת, היום ספרות חז"ל זה ספרות ענפה שאין לה התחלה ואין לה סוף, והיום, בזכות המחשב, אז אתה יכול לאתר ויותר קל לך, אבל עדיין... הוא לא האיש שיושב, יש לו קונקורדנציה של ספרות חז"ל, יש לו הכל בראש. ומרד מרד, בוא נתחיל מזה, מרד הגדול בשנת 70 לספירה נחרב בית המקדש, היה מרד עוצמתי וקשה. עם זאת, החוקרים היום סבורים שמרד בר כוכבא היה גדול מבחינת ההרוגים, מבחינת התוצאות ההרסניות. ולכן את המרד הגדול, הם כבר לא קוראים לו מרד הגדול, קוראים לו מרד החורבן. בגלל זה הוא השתמש במושג מרד החורבן ולא המרד הגדול שמקובל. מרד בר כוכבא, אז אני אומר, ההשלכות של המרד הזה עד היום, עד היום אין בית מקדש, עד היום יש את המושג פלסטיני, יהודים מאדמתם, יהודה כמעט התרוקנה מיהודים, הוא גם עקר את ארץ ישראל מהיהודים. זאת אומרת, ירושלים, היא כבר לא ירושלים, היא גיליה קפיטולינה. גזרות דת, גזרות על המילה, אני מדבר על צליבה, לא על עונש מאסר. לולה והסמכת רבנים, צומת סומך, לא הרוג מפה צומת סומך, זה על שם אדם ששמח רבנים אחרים והרגו אותו בשל כך, קבע שלא נמצא שם. ובין השאר הוא שינה את שם הפרובינקיה לסוריה פלסטינה. וכי למה? על שם אותו עם קדמון שישב פה לפני 500 שנה קודם לכן, בשם פלישתים, על שמה. זאת אומרת, הוא מוציא את הפרובינקיה שנקראה בלטינית יודאה,
מוציא את השם הזה ונשאר פלסטינה, וזה השם שנשמר. גם בארצות ערב, אבא שלי סיפר לי שאנחנו אומרים ישראל, אומרים פלסטינה. זה ככה היו מדברים. ועד היום... משום הפלישתים. על שם אותם פלישתים, שדרך אגב היום פלסטינים אומרים שהם צאצאים שלהם, זה לא יכול להיות, כי הם, יש פה ערבים והם הלניסטים, זה אין קשר גנטי. אבל בסדר, אנחנו נשמע שיר קצר ומיד אחרי זה נדבר עם בצלאל סמוטריץ'. המשך האזנה נעימה. תודה לזוהר אורקבי, הידוע בכינוי זוהר גוב. ואיתנו לקו חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' מטעם מפלגת האיחוד הלאומי תקומה בסיעת הבית היהודי. ערב טוב. ערב טוב, ידידיי היקרים. ערב טוב. ערב טוב. חבר הכנסת סמוטריץ', אני כמעט כל יום קורא כתבה עליך בהארץ. אני אתן לך דוגמה של טור של דניאל בלטמן שאומר, ועידת הארץ לשלום ישראלי-פלסטיני נתנה לסמוטריץ' במה לפרוס את הגותו הרצחנית. עד כמה גדול הפרדוקס, דומה הדבר להזמנה שתשלח ליוזף גבלס לכנס שנושאו מלחמה באנטישמיות. או כניסתם של תומכי טרנספר וג'נוסייד על הדיאלוג הליברלי. זאת אומרת, מאשימים אותך ברצח עם, בג'נוסייד, בתיאור אתני. מה רוצים לך בעיתון הזה? יש לצערי הרב בחוגי הארץ אנשים שאצלם מושגים כמו ציונות ואהבת הארץ וחתירה לניצחון ולהכרעה ולכן להכרעה של הסכסוך העקוב מדם שאנחנו מנהלים כאן כבר למעלה מ-100 שנות ציונות, יש מי שאצלם מושגים, אני חושב, כל כך בריאים ופשוטים וטריוויאליים כאלה מצלצלים או מעוררים אסוציאציות של נאצים וכולי. אני מתייחס לזה כמו מחלה, באמת לא מתייחס לזה בצורה רצינית מדי. אני מתקדם וחותר ומשתדל בעזרת השם להצליח ולקדם את מה שאני מאמין לו בכנסת. אני חושב שאני מצליח קצת, ושוב בעזרת השם, זאת כנראה הסיבה שיש מי שחושש ממני. הרי אני מניח שאם הייתי איזשהו קוריוז אז לא היו מתייחסים אליי ולא היו משקיעים בי כל כך הרבה. והעובדה שכנראה... מה נאמר באותו חוג בית שעיתון הארץ מצטט כל הזמן? לא, תראה, אני הולך בעזרת השם בחודש הבא לצאת עם תוכנית מדינית גדולה שנקראת תוכנית ההכרעה. והתוכנית הזאת בגדול מדברת על זה שאחרי 100 שנה שאנחנו מנהלים סכסוך עקוב מדם, הגיע הזמן להכריע את הסכסוך הזה. ולהכריע אותו זה אומר שאחד הצדדים צריך לוותר על השאיפה לממש את הזהות הלאומית שלו כאן בארץ ישראל. נקודת המוצא שלי שיש כאן שתי שאיפות לאומיות סותרות. וזאת אגב, אני חושב, האשליה הגדולה של השמאל, שאפשר יהיה ליישב את שתי השאיפות הללו ביחד באותה חלקת ארץ, באמצעות חלוקה גיאוגרפית מלאכותית כזאת או אחרת של השטח. ואני טוען שזה לא עובד, אגב, ואני טוען, המציאות, ההיסטוריה מלמדת, הרי אנחנו לכל אורך השנים היינו נכונים לפשרות. החל מתוכנית החלוקה שאנחנו הסכמנו לקבל אותה, המשך באוסלו ובקמפ דיוויד ועם אולמרט, אנחנו תמיד הסכמנו לבוא לפשרות ולחלק את הארץ, והצד השני, תמיד כשהגיע לרגע האמת, דחה אותם. והסיבה, אגב, היא סיבה פשוטה. כל זכות הקיום, כל ההגדרה, כל הזהות הלאומית הפלסטינית מושתתת על שלילת הלגיטימציה והזהות של הציונות. הרי מה הפך את הפלסטינים לעם? העובדה שהם נכנסו לקיומה של מדינת ישראל. נכון, ולכן הם לא יכולים לעשות איתנו שלום. וכיוון שכך, זה אומר שאחד הצדדים צריך לוותר. אנחנו כמובן לא מתכוונים... רק שתדע שההיסטוריה מלמדת אותנו ששני עמים לא יכולים לחיות בארץ אחת, ראה יוגוסלביה, ראה רואנדה, ראה עוד מדינות, צ'כוסלובקיה. אז תראה עוד פעם, מה זה לא יכולים לחיות? אני לא טוען ש... אני טוען ששתי שאיפות לאומיות לא יכולות לדור בכפיפה אחת, כל עוד הן סותרות. בסדר, אגב, זה ההבדל הגדול. המלחמות שהיו לנו עם ירדן ועם מצרים, ירדן ומצרים הם מדינות שהיו, כן, היו להם מלחמות איתנו, אבל המלחמות הם לא נגעו לעצם זכות הקיום או הגדרת הזהות הלאומית שלהם. ירדן הייתה מדינה, מצרים הייתה מדינה. היה להם גם קונפליקט עם מדינת ישראל, אפשר היה ליישב אותו בהסכם שלום. אבל ברגע שכל זכות הקיום שלך, הרי לא היה דבר כזה עם פלסטיני. פלסטין הייתה שמה של ביצת הארץ. נכון, זה ויכוח ישר. דווקא שלי זכונה לברכה הייתה פלסטינית. יש את תעודת זהות שלה עד היום, שהייתה את תעודת זהות פלסטינית, היו כאן יהודים, היו כאן ערבים, ובדיוק, גם גולדה וגם בן-גוריון הבינו מצוין שכל מה שאיחד את הערבים בארץ ישראל לכדי תנועה לאומית, זה המאבק וההתנגדות לשלילת הקיום שלנו. לכן זה או אנחנו או הם, ובאו אנחנו או הם הזה, אני בוחר בצורה חד משמעית, אנחנו, כי לנו אין ארץ אחרת. מר סמוטריץ', ערב טוב. ערב מצוין. אני גם ינק את ההגות המדינית שלי מהתורה, ככה שבזה אנחנו, יש לנו קווים מקבילים, רק שבניגוד... סליחה שאני עושה אותך באמצע. בבקשה. התוכנית שאני הולך לפרסם לחלוטין לא מניפסט
דתי או אמוני. אני נותן פה ניתוח. זה אגב, זה יכול להיות שזה הבעיה שלך, ואני תכף אומר לך למה. אתה רוצה לומר שאתה לא מזהה בסכסוך הישראלי-פלסטיני שורש עמוק יותר של סכסוך בין היהדות והאסלאם? אתה לא רואה פה סכסוך ששורשיו נעוצים עוד מקדמת דנן בתורה שקיבלנו? אתה לא מזהה פה את ישמעאל בסכסוך? אתה רק רואה איזה שהוא עם פלסטיני בלי שורשים שקושרים אותו לתורה? אבל אין סתירה במה שאתה אמרת על מה שאני אומר. יש סתירה עצומה, כי אם, אני אגיד לך איפה הסתירה, אבל סליחה, בבקשה, רשות דיבור שלך. לא, אני רק רוצה רגע להזכיר. הסברתי קודם שההגדרה, כן, המגדיר הכי בסיסי, הכי יסודי, במרכיב של הזהות הלאומית הפלסטינית, זה שלילת הקיום של מדינת ישראל כמדינתו של העם היהודי. למה? עכשיו תשאל את עצמך, למה? למה מוקמת תנועה לאומית שאין לה כמעט הגדרות חיוביות של מה היא, אלא כל ההגדרה שלה נשענת על שלילת האחר. למה מוקמת תנועה לאומית ערבית שעניינה לשלול את קיומה של מדינת ישראל? ברור שפה יש מניעים בשורשים אנטישמיים, שהם נגזרים, נגזרת של סכסוך דתי, תיאולוגי, בין היהדות ובין האסלאם. בסדר, אתה יכול ללכת כמה רחוק שאתה רוצה. אני שואל למה אתה לא הולך רחוק, למה אתה כאדם מאמין ושכל הזמן אומר בעזרת השם, למה אתה לא הולך לנבחי הסכסוך הזה ומוצא את המקורות שלו בתורה? אני אבל עוד פעם, אני ודאי הולך, רק שבסופו של דבר... אבל אתה הולך ואז אתה מדבר במושגים של פלסטינאים וכאלה שזה לא שם בכלל, זה לא בלבל של התורה. לא, לא, זה כן בלבל, זה עוד פעם, הקדוש ברוך הוא יתקל בהוראה את ההוברה על מה אין סתירה בין התורה לבין המציאות, להפך. תורה והמציאות בדרך כלל ילכו ביחד, נכון? דוד המלך אומר, עדות השם נאמנה מחכימת פקדי, תורה היא עדות, היא מבררת מציאות. בסדר, אבל אין סתירה. כשאתה אומר לי, אני מזהה שורשים של משהו בתורה, אז הענפים שלו, אתה רואה אותם, והפירות, אבל אתה רק מתעסק בפירות, אתה לא מתעסק בשורשים. נכון, אני בפירוש לא רוצה לפרסם תוכנית שרק אדם מאמין, שמאמין בתורה, יתחבר אליה. אדם מאמין בוודאי יתחבר אליה, אבל אני רוצה לפרסם תוכנית שגם אדם לא מאמין, יתקל במציאות, יגיד, וואלה, יש בפני כרגע שתי ברירות. ברירה אחת זה להמשיך ולנהל את הסכסוך העקוב, מילה מה זה עוד... אז רגע, ואם נעסוק... אוקיי. ולהביא שלום ודו-קיום, זה מה שאני רוצה. בוא נשים את התוכנית, אתה אומר לי, תשמע, אני עכשיו מפרסם איזושהי תוכנית שהיא נועדה לאוזניים, מה שנקרא, שלא נוגעות בשורש הדברים. לא, אבל יש לזאת ועוד, את נקרא את התוכנית, תפרסם בעזרת השם עוד לפני ראש השנה, אתה תקרא אותה, יש בה גם מזה וגם מזה. כל מה שאני אומר זה שבסופו של דבר התוכנית שלי מתכתבת עם ניתוח פשוט, אסטרטגי, גיאופוליטי של המציאות, ואני מזהה בתוך הניתוח הזה את זה שאין שום סיכוי בעולם להגיע לשלום במובן הזה שמשמר שני קולקטיבים לאומיים עם שאיפות לאומיות סותרות, זה או אנחנו או הם, ומכיוון שכך אני אומר זה אנחנו, אני, תראה, אני... את השאיפה, וכמובן התוכנית מפרדת איך עושים את זה, ולא פשוט אחרי כל כך הרבה שנים שאנחנו טיפחנו אצלם את האשליה ואת הפנטזיה, אפשר להקים מדינה פלסטינית, לא כל כך פשוט עשוך את זה בין רגע, בסדר, אז יש תוכנית שלמה שאני חושב את הדבר הזה, אני מאמין שזה אפשרי, אפשר להכריע את הסכסוך. אני חוזר רגע לשאלה הראשונה, זה מה שכל כך מקומם את אותם עיניים מוספחים בעיתון הארץ. אני, אז אני... האוזן שלהם לא מסוגלת לשמוע אמירה שהעם היהודי הולך לנצח, להכריע את הסכסוך הזה, ולא למשוך אותו עוד הרבה שנים קדימה. בוא נשים שנייה את סכסוכי עיתון הארץ בצד, בוא ננסה לדבר לרגע, תתנתק מהדיפנס מוד, אתה לא צריך להתגונן פה בשום דבר. בוא ננסה לדבר כרגע בשורש העניינים, בעומק של דברים, סתם במנת שאני אכיר אותך קצת יותר, אוקיי? בסדר? כאדם לאדם. ואני שוב פעם חוזר לתורה, כי עם הקור והשורש להכל, על זה אנחנו מסכימים? ואנחנו מסכימים שכאילו התורה גם בסופו של דבר יצרה איזשהו יצור שנקרא ישמעאל, שממנו נוצר האסלאם, שניתן לו איזשהו כוח, שניתן לו איזשהו יכולת להשפיע על הדברים. עד פה, תגיד לי כשאנחנו כבר בעולמות שונים. ועכשיו נדרש ממה שנקרא מבני יעקב לפתור את הסכסוך מול ישמעאל, לפתור את הסכסוך מול האסלאם, להגיע למצב שהוא מצליחים לחיות בשלום. עזוב עכשיו טריטוריה ועזוב פלסטינאים ועזוב את הסיפורים האלה, בוא נדבר במימד של... תראה,
אני מוכן עכשיו להיכנס לשיעור באמונה או במחשב את... זה לא עניין של אמונה, זה עניין של... לא, זה עדיין שכן, אני, רק שנייה, אני בתוכנית המדינית שלי לא פותר את הבעיות עם האסלאם. האסלאם הוא... הפלסטינים הם חלקי קטן. אז לכן אני אומר לך שכל ההתעסקות בנושא של ישראלים פלסטינאים לפני שמתעסקים במהות שזה יהדות מול אסלאם, זה עיסוק בתפל. זה לא שאתה... אוקיי, בסדר. אני חושב שזה שני דברים שהם לא סותרים אחד לשני. אפשר להתעסק גם ביהדות מול אסלאם. בסופו של דבר יבוא היום, יכירו כל השבט תבל, גלחת איך הכל ברת, תשבע כל לשון, תראה את הרמב״ם בפרק י' סוף הלכות מלכים. רמב״ם שבמשך הרבה מאוד שנים כמובן לא היה צונזר ידי הצנזורה, והיום במהדורות החדשות נמצא כבר בהשלמות. רמב״ם מדבר על תפקידה של הנצרות ושל האסלאם בדרך אל התיקון השלם של העולם, וזה רק צריך להגיע גם לשם. היום אנחנו במדינת ישראל מתמודדים עם אתגר ביטחוני, קיומי. אתם שומעים אותי? כן, כן, לגמרי. היום אנחנו מתמודדים במדינת ישראל מול אתגר קיומי, ביטחוני, וצריך להתמודד איתו. וכדי להתמודד איתו צריך קודם כל להישיר מבט למציאות. להישיר מבט למציאות ולהבין, ושוב, אפשר לקרוא לזה במונחים בשמות תנכיים או תורניים, אפשר לקרוא לזה בשפה... לא, אני בהלם, תדע לך שאני מאוד מופתע. כי כשאני רואה אותך, אתה מצטער לי כאדם שבקיא בתורה. אני לא טועה בזה, נכון? נקטענו במשפט האחרון, לא שמעתי את המשפט. אני אומר, אתה מצטער לי כאדם שבקיא בתורה. אני מניח שאתה ציונות דתית ופרשות השבוע וכל הזמן לומד וזה, ואתה פתאום מנסה לנטרל את מה שנקרא אבות היסוד של התורה ששמה את הקנאת אחים הזאת, ששמה את הסכסוך הזה בין ה... בוא תשמע רגע, זה או שאתה לא מבין או שאני פשוט לא מסביר את עצמי טוב. אני כמובן אקח אחריות על זה שאני לא מסביר את עצמי טוב. אני מנסה להסביר לך כבר 5 דקות שאין סתירה, בסדר? יש, אנחנו חיים בעולם שיש כמו מישורים שונים, ככה זה, והיהדות זה ודאי ככה, והמישורים האלה הם לא סופרים אחד לשני, זה המציאות, העולם מתנהל במישורים שונים, בסדר? וכל סוגיה, אתה יכול לנסח אותה במישור עיוני, תיאולוגי, ואתה יכול לנסח אותה במישור מעשי, שאנחנו חיים, נכון, בעולם, מעל עולם, מעל עולם, או עולם של משתכלות של עולם, לא חשוב כרגע, שאני לא מגיע כרגע ברדיו, לשיעור שלם במחשבת ישראל. אין שום ספירה בעולם, בסדר? זה שני מישורים, יש את המישור התיאולוגי האמוני, יש את המישור המעשי, הם כמובן משפיעים ומושפעים ויונקים האחד מן השני, אבל אין שום מניעה להפך, אני אומר את זה כאדם דתי, כאדם מאמין, שלא חושב שהתורה נשארת רק בבית המדרש ונעלים עליה רק ויכוחים עקרוניים, תיאורטיים, תיאולוגיים, אלא היא תורת חיים. אז אני מהתורה יורד אל המציאות, יורד אל החיים, אני קורא את המציאות, אני מחפש את טביעות האצבע של ריבונו של עולם במציאות, אני מבין, בסדר? בגלל כל העומק, בסדר? אני קודם אמרתי לך שההוכחה, הבאתי הוכחה מההיסטוריה של העשורים האחרונים, שאין סיכוי בעולם ליישב את השאיפות הללו ביחד. אתה עכשיו מוסיף עומק ואומר, רגע, זה שאי אפשר ליישב את השאיפות, וכי השאיפות סותרות מראשית היווצדן. לא, אגב, זה לא מה ש... זה לא, אגב, רק, אם אנחנו... בסדר? אם אנחנו דנים בעומק, וסליחה שאנחנו זה, התארח פה דוקטור גודמן לפני שבוע או שבועיים, ובדיוק דיברנו על הנושא הזה, ועלתה השערה שלמעשה יש, בעיקר אגב, בציונות הדתית, פרשנות היום של תגובת הפלסטינאים הישמעאלים, כדוגמת מה שעשו שמעון ולוי בתקופתו. זאת אומרת, הם התייחסו לכל דבר שאתה יודע שקורה, ונבלה נעשתה בישראל, ויוצאים, והם צריכים להכריע, כמו שאתה מרבה להשתמש במושג הזה, במקום ללמוד מהדרך שבה יעקב יצא לכיוון עשיו בענווה, בשקט, חיפש את הלב שלו. ופה הקונפליקט, כאילו, פה הכניס... נו, מה, אתה באמת רוצה עכשיו שיעור תורה? אתה רוצה שנבין כמה מעריך הזה על איזה מחירים עם ישראל משלם עד היום בגלל ההשתחוויה הזאת של יעקב לעשיו? אני, בוא, לא אמרו לי מראש, אני בא עכשיו לרעיון רדיו בוויכוח, אתה רוצה... פילוסופי, כן, לא תצא ממני בעניין הזה, נו. היה, תראה כמה מחלוקות יש בחז"ל על איך להתייחס למעשה הזה של שמעון ולוי, האם הוא חיובי, האם הוא שלמי. קצת יותר מורכב בצורה פשטנית. שם שורש העניינים, שם שורש העניינים. שורש העניינים, וזה, אנחנו היום נמצאים בארץ ישראל, בתהליך גדול של גאולה, ויש מי שמנסה לעכב את התהליך הזה,
ואותו צריך להכריע, גם זה פשוט, אני אגב לא מדבר על החלטה צבאית, זה מאוד התוכנית שלי. בוא, בוא, תן להחזיר אותנו לכדור הארץ. בבקשה, היית מה, לכדור הארץ, המדומיין. כן. לא ברור לי כל כך לאן. לא, אני מדבר על תוכנית ההכרעה שלך, אתה בטח... אבל זה משהו שדיברת עליו בעבר, שלפלסטינים יש שלוש אופציות, או להישאר נאמנים. אבל שתי אופציות שאין שלוש. נקודת המוצא היא קודם כל... הכרעה. אנחנו כאן, וזה שלנו, נקודה, זאת הכרעה תודעתית. אוקיי, קיבלתי. ואז עכשיו כך תראה, מול מציאות מוחלטת, העולם מתחלק לשניים. בסדר, הטבע האנושי מייצר שתי תגובות אנושיות טבעיות. יש מי שמבין שזאת המציאות. בסדר, ואז, אחת משתיים, או שהוא אומר, וואלה, טוב לי ואני נשאר פה תחת השלטון של המדינה היהודית. או שהוא אומר, וואלה, הבנתי, לא מתאים לי, אני הולך לחפש את מזלי, יותר רילוקיישן. למדינה אחרת בעולם. אופציה ראשונה, כל הערבים עכשיו 2.5 מיליון, יאללה, סבבה, זורמים איתך. או אזרחים נאמנים, אני יכול להצביע בכנסת? לא, אסור להכיר, תראה את התוכנית, בתוכנית אני מתייחס לזה בפרק שלם על ערכים הדמוקרטיים, איזה זכויות יש, איזה זכויות אין, איך מעגנים את זה, אני מדבר על הסדר שהוא בנוי מכמה שלבים, אין אף מדינה שצריכה להתאבד, אין שום ערך או עיקרון דמוקרטי שמחייב אותי לאפשר לאויב שלי לעשות את מה שהוא לא הצליח לעשות דרך הטרור, דרך הדמוקרטיה. בסדר, ואני מסכים עכשיו להשמיד אותי כמדינה יהודית, כן, דרך הדמוקרטיה או דמוגרפיה. אז לכן, ודאי שאני לא חייב לתת זכות הצבעה. בשלב הראשון אני אגב כן נותן זכות הצבעה למנהלות מוניציפליות, זאת אומרת, כן יוכלו להצביע את מה? אנחנו נהיה כמו קטר, 300 אלף אזרחים ועוד 600 אלף נתינים. לא הבנתי. בקטר יש 300 אלף אזרחים בעלי זכויות למיניהם, והשאר על השאר זה... יש פה היום 8 מיליון אזרחים במדינת ישראל. נכון. זה תהיה קבוצה של ערבים, אלה שישארו כאן, שישארו לחיות איתנו בשלום, ויזנחו כמובן את האלימות ואת הטרור, יהיו להם המון המון, יהיה להם קצת זכויות פי אלף ממה שיש להם היום, או ממה שיהיה להם בשום צורה של הגביר, מדינה ערבית, ומסתכל ימינה, ומסתכל 360 מעלות מסביב, אין אף מדינה בעולם, הערבים מסביבנו, שיש לערבים זכויות וחירויות, כמו שיהיו להם כל, חופש ביטוי וחופש תנועה וחופש דעת וזכות לחיים ולחירות ולקניין, הכל יהיה להם, תהיה להם גם זכות הצבעה למערכות פרקטיות שאינם להם, מערכת מוניציפלית, לא תהיה להם זכות הצבעה ריבונית לכנסת. אגב, בעניין הזה אין שום הבדל ביני לבין נתניהו. הרי גם נתניהו בסוף ממשיך לשלוט בתפיסה שלו, כן, שהוא רוצה להקים מדינה פלסטינית, הוא הרי לא מתכונן לתת להם צבא ושליטה בגבולות, ולכן גם הוא שולט בגבולות הריבונות שלהם. המשמעות היא שגם בתוכנית של נתניהו הם לא באמת יוכלו להצביע לפרלמנט ריבוני. הם יצביעו למשהו פרקטי שמנהל להם את החיים, לא לפרלמנט ריבוני. לכן, אם תוכניתו של נתניהו צולחת את המכשול הדמוקרטי, אז גם התוכנית שלי צולחת אותו. שוב, עשיתי את זה לכן, זה ממש על קצה המזלג, במאמר שאני מפרסם בעזרת השם בירחון השילוח, בעיר ראש השנה, מאמר ארוך, יש פרק שלם שמתייחס לשאלה הדמוקרטית ולתקדימים בעולם וכו' וכו'. אני ישן עם זה טוב מאוד. זה עמדה שלך או של הבית היהודי בכללותו? לא, זאת עמדתי, זו תוכנית שאני מפרסם, ובעזרת השם בכ"א באלול תהיה ועידה של מפלגת האיחוד הלאומי, שאני כידוע משוייך אליה, ואני מאוד מקווה. כמה מנדטים אתם משיגים בבחירות הבאות? עם התוכנית שלך כמובן. אני לא יודע, אני לא נביא מיום שחרב את המדבר שנתנה נבואה לשוטים. אני יודע, אני חושב שלתוכנית הזאת יש פוטנציאל לתפוס חזק מאוד בחברה הישראלית. אני חושב שהחברה הישראלית בצדק מעשה באלימות, בטרור, ובדה-לגיטימציה, ולהמשיך ולהתבוסס ולדשדש בתוך המאבק הזה. אני חושב שהחברה הישראלית רוצה ובשלה להכריע אותו. אני חושב שהחברה הישראלית מבינה שהסיסמה האקסיומטית הזאת של שתי מדינות היא פיקציה, היא אשליה, היא פנטזיה שמעולם לא הייתה לה שום התכנות ריאלית. אני חושב שעל גבי הייאוש שוב, מהאשליה של שתי המדינות וגם המעיסה, כמו שאמרתי בצדק, מהריטואל הזה של עוד פעם טרור ועוד פעם טרור ועוד פעם טרור, החברה הישראלית בשאלה להכרעה, ולכן להערכתי תיקבל. וואו, כמה פעמים אתה משתמש במילה הזאת? לא, זה המילה מנחה, כמו שאומרים בצדק. אני ממש לא מסתיר אותך. אני חוזר... אתה לא מסתיר אותה? אני, לעניות דעתי... לעניות דעתי יש דבר אחד שחוזר ונשנה מדבריך, שלי הוא קצת עושה ככה קשה בבטן, זה שיש המון המון סליל של גאווה יהודית בתוך הטון דיבור שלך, וגאווה זה הפתח לאסון לעם ישראל. אין יותר גרוע מגאווה. אתה עלית עליי בצורה נפלאה, יש לי גאווה לאומית וכבוד לאומי, אני אוהב את העם שלי, אני מאמין בו, אני יודע שהעם שלי הוא העם הצודק והמוסרי ביותר בעולם, אני יודע שהמפעל הציוני של שיבת עם ישראל לארצו אחרי 2000 שנות גלות, נדידות ורדיפות, של סופן בשואה איומה, זה המפעל הצודק והמוסרי ביותר שקרה בעולם במאות השנים האחרונות,
בפרספקטיבה היסטורית ובינלאומית. ולכן אני יודע שאין דבר צודק ואין דבר מוסרי יותר מאשר לאפשר למפעל הזה להמשיך להתקיים, ואם יש שאיפה לאומית שסותרת אותו, אז היא פשוט תצטרך לסגת בפני המפעל הזה. כיוון שזה לא עכשיו, אם מישהו רוצה להתווכח איתי עובדתית, וזה השמאל, השמאל מפנטז שאפשר ליישב... גם הימין מתווכח איתך עובדתית, אתה יודע. לא, לא, ממש לא. עוד פעם, בוא, השאלה היא למי אתה כבר ימין, בסדר. אני באמת לא רואה היום הרבה מאוד ימין במדינת ישראל. כל מי שרוצה להקים מדינה פלסטינית מפנטז, ואתה יודע מה, אני אומר לך את האמת, גם נתניהו לדעתי יודע שאני צודק, גם הוא יודע שיש סיכוי בעולם שתקום מדינה פלסטינית, והוא בסך הכל אומר שהוא תומך בזה כדי להמשיך להתגלגל, כדי להמשיך להתנהל, כדי... מדינה פלסטינית לא תקום כי אנחנו לא רוצים, אלא כי הם לא רוצים. אני רק אומר שוב, כיוון שלהערכתי אין שום סיכוי בעולם ליישב את זה ביחד, לכן זה או אנחנו או הם, ובאו אנחנו או הם הזה, אז אם אתה, אם מבחינתך לומר שאני בוחר באנחנו, זה גאווה, אז יש לך בעיה? בעיניי יש לך בעיה, כן. לא, גאווה זה טוב, אתה יודע, יש פסטיבל גאווה היום. לא, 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 גאווה אישית זה דבר רע מאוד, אבל גאווה לאומית, כבוד לאומי, עמידה על עקרונות שלנו, הבנה שאנחנו הצד הצודק בסכסוך הזה, אני לא מהאום, אני לא מקבל את התפיסה, יש כאן איזה שני נרטיבים שווים בצדקתם, וצריך להבדל ביניהם ולאפשר ממש לא, אלה שצריך ללכת לעם ישראל, זאת האמת הקוראנית התנכית שלי, זאת האמת ההיסטורית, זאת האמת המוסרית אחרי 2000 שנה שטבחו בנו והרגו בנו. זאת האמת שלי. יש כאן צד שני שיש לו נרטיב שהוא שקרי מראשיתו והסופו, צד שכופר בזה שבכלל היה דבר כזה פעם עם יהודי בארץ ישראל, שכופר בזה שהיה בית מקדש, שכמובן אחר כך הוא מכחיש גם את השואה. יש כאן עם שהוא כולו הנרטיב של שקר מהתחלה ועד הסוף, וכאשר האמת והשקר נלחמים, אז אני בצד של האמת, אני רוצה שהאמת תנשח, אין בזה שום דבר פסול בעיניי, והדבר הטבעי ביותר, הבריא ביותר. אני חושב שעם או מישהו ששייך לעם שלא מסוגל להאמין בצדקת הדרך שלו, וכל הזמן כשהוא מאמין בצדקת הדרך שלו אז הוא מרגיש גאוותן, בעיניי זה תצליח. לא, אני מקווה שלא דיברת, זאת אומרת, אתה לא מכיר את דעתי בנושא הזה, אבל בסדר, אנחנו נשאיר את זה אולי לשיחה אחרת. אני לא מכיר לא אותך ולא דעתי, אלא רק את מה שאמרת עכשיו. נכון, אז זה לא אומר ש... אני כמובן מאמין בארץ ישראל ובעם ישראל, פשוט דרכנו שונות בהגעה לפתרון הבעיה, וגם הבנתנו את שורש הבעיה שונה לחלוטין. אני רואה פה בעיה, אתה יודע, שנובעת ממקורות התורה, ואתה פה רואה בעיה איזושהי מדומה. יש לו שני לא, אבל אתה עוד פעם מכניס לדברים שלא אמרתי בפני. אני גם, ברור גם לי שהשורש של הסכסוך, אמרתי, ודאי שיש לו שורש הרבה יותר עמוק ממה שאנחנו רואים כאן בחוץ, וזה... אני עוסק בו, אני עוסק בשורש העמוק, לא עוסק בכל מיני בבואות. אתה רוצה לעסוק כמו עשרות... תראה, בעשורים האחרונים אנחנו עוסקים הרי בבעיה ה... נקרא לזה הבבואתית הזאת, ההשתקפות הזאת של הבעיה התיאולוגית היא למעשה משהו שאתה רואה ישראלים פלסטינאים. אתה רוצה להתעסק במראה ולא בשורש? תתעסק, תעשה תוכניות. אני רוצה לעסוק בשורש. אני חושב שדרך המראה אני גם פותר את השורש, אבל עזוב רגע, נראה לי שזה ויכוח עקר. נכון. אני רוצה לומר רק שהעיסוק רק כן בתיאוריות ובשורשים זה פריבילגיה שיש לאנשי אקדמיה, או להבדיל לבחורי ישיבה. אני איש מעשה, אני חבר כנסת, אני צריך בסוף לנהל מדינה, ולכן אני צריך תוכניות מעשיות. אתה יכול לתת את עצמך לגדל שיין אקדמי, ועד מחר בבוקר, או עד אני לא יודע כמה שנים שאתה רוצה לשבת על התיאוריות, בסוף אני צריך מהתיאוריות האלה לרדת לעולם המעשה ולנהל מדינה, ולכן אני כותב תוכנית מדינית שהיא פרקטית והיא מעשית, והיא תביא לשלום ולדו-קיום, ובעזרת השם תאפשר למדינת ישראל לשגשג, וכי שמדינת ישראל תשגשג ותהיה אור לגויים, אז ממילא גם כל הדברים. אני מזמין אותך לעיין ביוזמת השלום היהודית. תקיש בגוגל, זו היוזמה המעניינת, אולי תמצא בעניין. אני מבטיח לעיין ולהינדל. תזכור שתלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. נכון. ושיהיה לך המשך ערב נעים. ערב נעים, ערב טוב, בצלאל. שלום, שלום. להתראות.